למה הם רוצים? הם לא מוכנים לוותר על השיר הזה, וואלה. תגיד לי, אתה, מה אתה מודאג? מה אתה מודאג? יש זמר מוביל במדינה הזאת שאתה לא מנגן איתו? מה אתה משתמש שאתה לא יודע איזה שיר מנגנים? הכל בסדר, אחי, הכל בסדר. נראה לי זה קהל כזה בשביל השיר שאתם נורא רוצים, שני כלבלבים. לא שומע, מה? הוא לא יודע לדבר. אני בא לעזור לך. לא הבנתי מה הוא רוצה, אבל מה הוא יעשה לך תיבה ותיכנס. מה זה תיבה? מה אני נוח? מה אני אעשה עם תיבה? עכשיו זה כאילו למעריצים הארדקור. אין לי מעריצים, יש לי מעריצים, אחי. אוקיי. וואן, טו. מה זה אומר? מי שבגלל ברחוב לא יודע באיזה כלים אתה נוגע, תשע מילים יותר מקבל את העשר המשתגע, וכל כדור שוט זה פוגע בוגוגו. המטרה, את אווירה למרות הצגה נגמרה, מתאר את המילים בקודים, בפיגורים לא אהבת חזרה, במילה צד, יש שם עבודה, גם בבית במת יריתה. היא אני, אני לא פלסטרני, משחית את מרמלותי, עשית את צור נקי ללא אקו. יש לי דודים שרקעתי, פתאום באים מעבירים לי את הטרור. אז גם אתה נגדי, כי יצאתי מהאולפן אמיתי. נו מה זה אומר עלייך, מי שאני כבר לא אמיתי. נו מה לעשות, מה? לצאת לרחוב עם מת ומגברת ולשאול את כל האנשים מסביב לרחוב את הרב שלי אחרת, אתה חי בסרט. אני כאן, לא בשבילך, אני אמיתי בשבילי וסתם זין על הצלחה ומחירות שהיום נוזבות אותי כמו שתי בחורות יפות שהיו זורקות עליי שם ראיתי גם את המשקיעות היום דיסלקט אבל כוכב עוד אולי קוראת לי אס אבל תודי שיש מצב ואני כאן אחד מכולם רק בן אדם קצת יותר מוכשר, קצת יותר יפה, יותר חכם, יותר רעב יותר צמא להצלחה וכבוד עובד יותר קשה ממך לגרום לך מפה היה סמכן, הייתי מת ממנת גבר מול בולי ובתוך עדר גבר ולוקח את המיקרון לגבר, גבר, כן מה אתה יודע באיזה כלים אתה נוגע? תשע מילים איך לקבל את זה, איך משתגע ולבוא כדור שאת זה בורע, בול במטרה, בסמכירה, למה עוד הצגה נגמרה לדייק את המילים ובדילים הסיגרני לא אהבת חזרה להבחנה מה? שוב היום מערכות אתה יודע באיזה כלים אתה נוגע? תשע מילים איך לקבל את זה, איך משתגע ובכל כדור שאת זה בורע, בול במטרה אמרתי לך שהם יאהבו את זה? בוא נראה לי מכיר את זה. כי אני מתאמן, לא סתם מביא את המיקרופון ומעונן, תן מתאם בראש ה-TAC ואנחנו נחזיר את זה חזרה, אוהב אתכם על מלא! שבוע טוב!